העתיד הגדול שלנו עוד לפנינו. ואני אומר לכם, גם הכרתי, הוכרתי, למדתי, אהבתי אהבה גדולה גדולה את אלון, ואני אומר לכם שזה היה הצחוק שלו. אלון האמין בעתיד. אלון, העיניים הגדולות והכפולות שלו ברקו, ברקו כשדיברנו על העתיד של עם ישראל, ברקו כשדיברנו על לאן, מה מחכה לכל העם הגדול הזה. אלון האמין, האמין ולכן הוא שמח, האמין ולכן הוא הלך להיות קצין, האמין ולכן הוא הלך ללבנון, האמין ולכן הוא אמר, עשה עוד הרבה הרבה דברים שלפעמים ככה משחררים לנו קצת רסיסי מידע על כל הדברים הטובים שאלון עשה, כי באמת מה שהיה שם זה היה אמונה גדולה, ובגללה ומתוכה גם אופטימיות בתוך הנשמה ובתוך הלב. ולכן צוחקים, יודעים שהעתיד תמיד יאיר פניו לעם הזה, וגם אם עת צרה היא ליעקב, ממנה היא משהו. לא אחרי שהעת צרה תעבור, ממנה, מתוכה